זה היה מאתגר וכיף. איפה אתם כולם? סיימון! כולנו פה. תעשו אותי, תעלו אותי צד ימין. צד ימין? כן. אחורה טיפה, אחורה. יש! מחזיק, מחזיק. בסדר? יופי, יופי, זהו, עברת. זהו, יצאת, נגמר. איפה? פה, אתה רואה איפה שכזה במגן. תיזהר כי אולי הוא יצא לכיוון שלך. טוב, טוב! טוב! מושלם! מושלם! מושלם, מושלם, כל הכבוד. כל הכבוד! איזה חיה איזה רעה. תותח. איזה תותח. איך לא שמתי עליו את כל הזוטונים. שמאלה, תראה אותו מהמסלול. יש לך את זה! 8 אנשים. רגע, תדרוך על הגלגל. ועוד פעם, היי, הופ. זהו, עומד. יש. אנחנו נוסעים אחורה ואתה יורד. אחורה? יאללה. פלאץ'. שחק עם הכידון ימין שמאלה. שנייה, אני מוריד לך את הקדמי. איזה חיה! הבא בתור! ככה לעשות, חבר'ה, ככה. גז, גז, גז! הלאה, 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 סע, טוב! טוב, טוב! תדליק אותו! יש! תגיד לי, אתה אומר, אין לך, גיא, אתה? לא, אבל זה לא מספיק טוב לי. כן, זה אתה לא. רוצה אחורה? לא, לא. אז יאללה. אחורה אני... מה שאתה רוצה, אני לא נוגע. היי! וואי, איך הוא ירד פה? אוקיי, עוד קצת, בואו ככה? נתכנס לימין, עכשיו הקרקע מונדקת. איזה אלוף דור, איזה אלוף! זה לא הכיוון נראה לי! עכשיו רגע. תעלה שמאלה, אל תפחד, תעלה שמאלה, תן ותסתובב ימינה. לאט לאט. תייצר אחיזה, לא פול גז.
תחזיק את הכידון, תשב על המושב. תן לו לבד. אני משתגע שאני בסוף עוזרים לי, זה כאילו עזרו לך בעלייה. יפה, על הסכין, יפה, יפה, יפה. איזה יופי. סיימון, פשוט, פשוט. איזה יופי. שכוח. תרים רגליים, תרים רגליים. תרים רגליים. זהו, כולם עברו? נראה לי.